שלום לכם, צהריים טובים, אנחנו כאן בטוקר ב-60, כל מה שמעניין בעולם התרבות הישראלי והיהודית. ופותחים את התוכנית עם משה פייגלין, יושב ראש מפלגת זהות, תנועה ישראלית יהודית. שבת שלום, שבת שלום. שבת שלום מנחם. פרשת חוקת. חוקת זה חשוב. היית מחוקק, חוקה, בוא נחבר את זה לחוק הזה. תראה, יש בכנסת מין מחלה כזו שאני מכנה אותה בולמוס החקקת. אוי אוי אוי. כלומר, חבר כנסת נמדד בכמה חוקים הוא העביר. ואני חשבתי לתומי, ועדיין חושב שההפך הוא הנכון. הרי מה זה חוק? אני לא מדבר כרגע על חוק התורה, חוק אלוקי, שהוא כמובן חיובי, אלא חוק אנושי. מה זה חוק אנושי? זה עוד שרשרת על הצוואר. כל חוק מגביל את האזרח הזה או את חוקים שאמורים להקל גם. חוקים שאמורים להקל הם חוקים שמבטלים חוקים. שאל אותי פעם, מה החוק הראשון שאתה רוצה להעביר? אמרתי, אני רוצה להעביר חוק שלפיו כל הצעת חוק שמביאים חייבים לבטל שניים אחרים מספר החוקים. אנחנו עמוסים, ספר החוקים הישראלי, ולא רק הישראלי, עמוס לעייפה בכל כך הרבה חוקים, שרובם אגב אות מתה שאף אחד לא מתייחס אליהם, אבל אנחנו נוטים לשכוח, אנחנו האזרחים נוטים לשכוח, שככל שיש יותר חוקים, יש פחות חירות. ושחוק נועד לבטא את התרבות וללכת אחריה ולא ליצור אותה. אנחנו רגילים לכך שאנחנו פותרים כל דבר באמצעות אותו בולמוס חקיקה, באמצעות משפטיזציה של החיים שלנו. אנחנו צריכים להירגע. להפוך את החיים הציבוריים למשהו שנקבע קודם כל על ידי תרבות משותפת. אז זה הפרשה שלנו חוקת, נכון? בעצם הכל הגיע משם, לא? הסיפור של פרשת חוקת הוא באמת נוגע לשאלות היסוד הללו של חוקים הגיוניים, חוקים בלתי הגיוניים. שלמה המלך אמר על החוקה הזו של פרה אדומה, אמרתי החכמה והיא נסתרה ממני. זה הדבר היחיד שאני לא מצליח להבין. זאת אומרת, כאן מדובר בחוק אלוקי, שאנחנו מרכינים ראש ומקיימים, על אף שאיננו מבינים. אבל במה שנוגע אלינו, אנחנו צריכים להמעיט בחוקים. בוא נמשיך ונגיע. אתה, למרות כל מה שאתה מספר פה נגד החוקים, אתה רוצה לחזור? כן, אבל אני רוצה לחזור בשביל לבטל חוקים ובשביל להגביר את החירות. שמע, אנחנו בתוכנית... יש לך סיכוי עם המפלגה שלך? אתה מפלגת זהות? לא, אני כבר חייב לשאול. אנחנו אמנם מדברים פה על תרבות ולא על פוליטיקה. נכון, אבל עדיין מעניין. אבל אנחנו בהתרגשות גדולה. כן? מפלגת זהות פועלת כבר 3 שנים. נזכיר זו ארצנו והליכוד והרבה מאוד, אבל... כשהמטרה נותרה כל הזמן אותה מטרה, לייצר מנהיגות יהודית למדינת ישראל, מנהיגות שמשלבת זהות יהודית מוצקה למדינה, כמסגרת שבתוכה חירות אישית מלאה, רחבה ככל האפשר, ואף מעבר לזה, זה בית יהודי, לכלל האזרחים. מינוס, לא? בדיוק הפוך. בדיוק הפוך. אבל עזוב, אני לא רוצה לתקוף כרגע את הבית היהודי ואת הליכוד, אני מדבר על מפלגת זהות. מפלגת זהות באמת מאחדת קהלים שאתה לא מאמין מנחם, איך הם רק אצלנו יכולים לשבת ביחד קהלים כל כך מגוונים. מי למשל איזה סיפור? מחצית מהמועמדים שלנו שנבחרו בפריימריז, אגב. נבחרו בפריימריז... זה כבר הישג. שזה כבר הישג, וזה רק השלב ראשון. עוד מעט אנחנו נהיה בפריימריז פתוחים. הם נבחרו על ידי חברי המפלגה, המועמדים שלנו, וזו רשימה איכותית בצורה בלתי רגילה, אבל מקומם ברשימה ידורג על ידי כלל אזרחי המדינה, בין אם תצביע זהות ובין אם לא תצביע זהות, אתה תוכל להיכנס דרך אפליקציה במכשיר הנייד שלך. ריאליטי כזאת. ממש כך, ביום בחירות אתה תוכל להיכנס בצורה מאובטחת, כמו שנכנס לחשבון הבנק שלך, ביום הפריימריז הפתוחים של זהות, ולראשונה בישראל להחליט מי מתוך המועמדים של המפלגה הזו אתה רוצה למעלה ומי יותר למטה וכו'. וזה משום שאנחנו רואים את עצמנו לא כמפלגה של מגזר או של רעיון אחד בלבד, אלא כמפלגה שלוקחת אחריות על כלל ישראל. ולכן הרשימה שלנו יש בה דתיים, יש בה חילונים, שליש ממנה נשים, מתוכן 3 או 4 נושאות תואר דוקטור, ממש אנשים שכל אחד יש עליו משקל ציבורי של עשייה חברתית וציבורית, והכל קורה בצורה לחלוטין פתוחה, לא מעורבת, לא איזה ועדה ממונה או איזשהו מישהו שמלמעלה מחליט, אלא באמת, מעצם קיומה של המפלגה הזו, תחשוב על זה, בעצם העובדה שמפלגת זהות קמה, עוד לא התמודדה בפעם הראשונה לבחירות לכנסת, וכבר היא נותנת לך, האזרח,
כוח של חבר מרכז, כוח פוליטי הרבה יותר חזק. ואתם רוצים למשל, אם תגיע לכנסת, לשנות משהו יפה בחינוך, לתת שובר לכל משפחה של כמה אלפי שקלים? כן, התוכנית שלנו לגבי החינוך אומרת, בוא ניקח את תקציב החינוך. נשאיר כשליש ממנו למשרד החינוך. אבל את חלק הארי, כשני שליש, נחלק בצורה של שוברים להורים. זה יוצא סדר גודל של כמעט 3,000 שקל לתלמיד לחודש. אם יש לך 3 ילדים בגיל חינוך, נאמר, אז אתה מקבל כוח לחנך את ילדיך על פי השקפתך, באיזה מוסד שתחפוץ, עם איזה מורה שתחפוץ, לפי איזה תוכנית לימודים שתחפוץ, ב9,000 שקל לחודש. עכשיו זה לא... זה שובר שמה בעצם כל אחד מקבל? אני אתן לך דוגמה, מנחם. מישהו החליט פעם, לפני כ-20 שנה, שיולדת לא תהיה חייבת ללדת בבית החולים שמשרד הבריאות אומר לה, אלא היא בעצם מקבלת שובר והיא הולכת לאיזה בית חולים שהיא רוצה. מה קרה מאז? מחלקות היולדות הפכו להיות מלון 7 כוכבים, נכון? כן. פנימי ד' עדיין הזקנה במסדרון, אבל מחלקות היולדות מתחרים, מי ייתן ליולדת ג'קוזי ומי ייתן לה... נראה כמו בתי מלון, נכון? למה? למה? משום שבתי החולים מתחרים על ה-so called שובר של היולדת. בואי אליי, בואי אליי. זה מה שאנחנו רוצים שיקרה בחינוך. שאתה ההורה תקבל שובר, וזה וואחד שובר, עשינו את החשבון הפשוט, זה הרבה מאוד כסף, שהיום סתם מתבזבז בתוך המנגנון של משרד החינוך, אוקיי? זה לא כסף נוסף מתקציב המדינה, זה כסף קיים. כמו בבריאות, כמו עם היולדת, זה כסף קיים, רק שהוא יהיה בשליטת ההורים למימוש בכל בית ספר שיחפצו, או אם ירצו להקים בעצמם בית ספר. רק לסבר את האוזן בטיפת מספרים. נניח שאתה מחליט עם עוד 19 הורים להקים כיתה בשיטת חינוך מסוימת שאתה רוצה. אז על ידי השובר אני אוכל לעשות מה שאני רוצה. יש לכם תקציב של 40,000 שקל ביד. אוקיי? תקציב של 40,000 שקל. אתה יכול לתת למורה שיבוא ללמד משכורת של 30,000 שקל. היית מוכן ללמד 20 תלמידים משל 30,000 שקל בחודש? גם 30. תחשוב איזה רמת חינוך המדינה הזאת תגיע. משה, ופוליטית, התמתנת קצת? או ש... לא, תשמע, היה פה חיים רמון לפני שבועיים, אמר על ירושלים, ובתך אמרתי, מה הוא רוצה? לא, דווקא היה לו איזה משהו לוגי. הוא אומר להפריד. הכפרים הערבים איזה חיוך, אתה נותן לנו ערב שבת, הכפרים הערבים, לתת את זה להם. זה אותו חיים. כי הוא אומר ראש עיר פלסטיני בקרוב בירושלים, הוא היה בלחץ פה. כן, חיים רמון, מה שטוב אצלו זה שהוא מאוד נחרץ, והוא יודע הכל מצוין, כן, זה הוא יודע מצוין. וחברי האקדמיה, והגנרלים. ספציפית על ירושלים, סתם, אתה... זה אותו חיים רמון שתמך באוסלו, ובגדר ההפרדה, ובכל התהליכים, והוא ממשיך באותו קו. יא חביבי, מנחם, בוא נראה לאן הכיוונים הללו הובילו אותנו. אבל אנשים כאלו, אתה יודע, לא עוצרים לרגע ואומרים, אפס, טעיתי, אולי כדאי שמי שצדק אז, הוא ייתן לנו את העצות עכשיו. אז מה אתה אומר על הרעיון? אני אומר קודם כל שאני בכלל לא קיצוני, אני אומר שחיים רמון הוא קיצוני, כי מי שלא לומד מטעויותיו ושפיכות הדמים האיומה בעזה, בכל מקום אחר נמשכת, ראינו עיין ערך התנתקות, מה שקרה וכו', ומרגיש מספיק ביטחון עצמי כידען גדול, ולבוא ולהמשיך לתת לנו את העצות לאותו כיוון, הוא הקיצוני. ואילו מי שמחובר למציאות, ואם אנחנו נמצאים פה בתוכנית של מסורת וזהות יהודית קצת, אז תרשה לי לומר לך בשקט, שאף אחד מהמאזינים לא ישמע, שמציאות היא שמו החילוני של הקדוש ברוך הוא. אז מי שמחובר למציאות, אוקיי, הוא לא קיצוני, הוא פשוט מחובר לעולם הזה. אוקיי, וחיים רמון כנראה לא כל כך מחובר. לא אמרתי שאתה קיצוני, שאלתי אם התמתנת קצת, כי... לא, נשארתי במרכז. נשארת? נשארתי, לא בימין, במרכז. במרכז היהודי. אני במרכז. עכשיו, זה סוג מיוחד מאוד של מרכז. זה לא מרכז של לא כלום, כמו מפלגות מסוימות שאנחנו מכירים בכנסת ישראל. בעצם רוב רובו של המרכז הישראלי, מין חור גדול, אם אני אומר משהו, שמאלה או ימינה, אז אני כבר קיצוני. אני מרכז מסוג אחר. אני מרכז ששואב גם מפה וגם מפה, ולכן גם מאחד גם מפה וגם, ואומר משהו אמיתי, מציאותי, לא קיצוני. זאת המציאות. נחכה לזה. שבת, תן לי ככה על שבת שלך. זמירות שבת, שירי... איפה אתה גר, אגב? אני גר בקרני שומרון. אם הזכרת זמירות שבת, זמירות שבת, אז אתה יודע שאת זמירות השבת המפורסמות ביותר שאנחנו שרים בשבת, נו, מה... שלום עליכם. שלום עליכם, אני אתן עוד.
דרור יקרא. דרור יקרא. כי יש שמירה. כי יש שמירה. על הרב הרב נג'רה, ישראל נג'רה, שמעת? כן. אז הרב ישראל נג'רה, לא התכוונתי לשאלה שלך, אז פרח לי רגע שמו של הזמר הזה. אחד דודי, יריבון? יריבון, יריבון עולם. יריבון עולם ועל מאיה ועל מאיה. אתה שר את זה בשבת? בטח. איפה זה חובר, אתה יודע? לא. בעזה. מה? כן. נו, אתה רואה מה זה? אתה צריך להפסיק לשיר את זה. קיצונים היו. קיצוני, אתה כזה קיצוני, אתה שר שיר שהרב הראשי של אז, כן, רבי ישראל נג'רה חיבר את זה, אם אני לא טועה, לפני במאה ה-17. הוא היה הרב הראשי של עזה. כן, לא היה אף ערבי בעזה אז. הוא הולך לבקר את הקבר שלו, הוא קבור שם אולי. בית כנסת בעזה, קהילה יהודית פורחת הייתה בעזה עד מאורעות תרפ"ט, 3,000 שנה ברציפות, בערך משמשון הגיבור. בוא, עכשיו יגידו שאנחנו קיצוניים, בוא נחזור אל השבת. אז לסיום, טיפ אחד לשבת, כן, מה השבת? שבת היא הברית בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, זה מדהים. אתה רוצה ככה איזה דבר תורה לשולחן שבת? ממש בקטנה. כשאנחנו יוצרים, הנה תראה איזה כוס יפה, כן? כתוב עליה אפילו ערוץ 13, טוקר ושישי, איזה יופי, כן? מישהו דמיין לעצמו בראש שלו את הכוס הזאת, והפך את הדמיון למציאות, ואופס, נוצר יש מאין, מדמיון למציאות. אף בעל חיים לא יכול לעשות דבר כזה, נכון? רק אנחנו והקדוש ברוך הוא. בכך אנחנו דומים לקדוש ברוך הוא, בכך שאנחנו יוצרים. אז איך אנחנו מזכירים לעצמנו ואומרים לא, אנחנו לא אלוהים, אוקיי? אנחנו בנים לקדוש ברוך הוא, אבל אנחנו לא מחליפים את הקדוש ברוך הוא. לא יצרנו את יכולת היצירה שלנו לעבודה זרה של האדם את עצמו. איך אנחנו עושים את זה? שיום אחד בשבת, יום אחד בשבוע, אנחנו מפסיקים ליצור. לכן השבת היא הברית בינינו לבין בורא עולם. מקסים, משה, תודה רבה, בהצלחה גדולה עם זהות יהודית. בבקשה.